סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. נדמה כי הראשונים שקיבלו צו 8 במבצע עמוד ענן הם גופי התקשורת הישראלית, שהתגייסו לתפקיד זרוע הדוברות של הממשלה והצבא. התקשורת, שמכשירה את דעת הקהל למלחמות, מילאה את תפקידה המסורתי בשיווק המלחמה, ולא הציפה את מלוא העובדות. המסר פשטני. הפצצת יישובי הדרום נהייתה בלתי נסבלת, ולכן מוצדק לצאת למבצע צבאי כדי להעניק לתושבי הדרום קצת שקט. בזמן שהתקשורת מפיצה את התכנים של דובר צה"ל, היא אינה עומדת על זכותה להיכנס לעזה ולסקר עבורנו את המלחמה ממקור ראשון. התקשורת מייצרת עמדה פשטנית של שתי קבוצות הומוגניות, הם ואנחנו. אנחנו, אזרחים מודאגים חפצי שלום, שסיפוריהם האישיים מובאים לצופה כחלק מבניית נרטיב הקורבן המצדיק פגיעה בעזה. והם, תושבי עזה, נקראים בלתי מעורבים, מושג שהתקשורת אימצה מהסלנג הצבאי שמשמעותו אזרחים חפים מפשע. אנו רואים את המותקפים מבעד לכוונות כלי הטייס. זוהי החפצה מוחלטת של האויב, וגם מניפולציה הופכת את הצופה הישראלי לשותף למשימה. כולנו צבא אחד. האם באמת כולנו? ביום שבת, ישראלים ופלסטינים מבית ג'אלה נפגשו לעצרת מחאה משותפת. הפסיקו את האש! הפסיקו את האש! התכנסנו כאן היום ישראלים ופלסטינים משני צידי החומה השקרית ומפרידה בינינו כדי לקרוא למנהיגים די לשפיכות הדמים, די להרג אזרחים ודי לייאוש. تجمعنا هنا من الطرفين من خلف السور الوهمي لنقول لقادتنا كفى للقتل كفى للاحتلال אנחנו קוראים לממשלת ישראל להפסיק את מלחמת הבחירות הזאת. מי שחונק את המתונים ייאלץ לנהל מעגל דמים עם הקיצוניים. באותה שבת בשעות הערב מחאה בחיקר רבימה בתל אביב. להשתתף במלחמה הזאת. וריאציות של המלחמה הזאת נגד הפלסטינים אנחנו ראינו כבר בשורה של מקומות, בשורה של דרכים. המלחמות הן תמיד מתוזמנות, קרוב לבחירות בשביל להשיג הישגים. אנחנו מראים מאוד מאוד מאוד, ממש ברגעים אלה, את התנאים שאפשרו לנו אי פעם לצאת מתוך המצב הזה. במקביל, מחאה בחיפה. אנחנו כאן כדי להרים קול שיעצור את הסחף הנפשע של קריאות המלחמה ושל הקונסנזוס הלאומני שתומך ומהלל את המלחמה הזאת. זאת מלחמה נפשעת. ערבים מסרבים להיות אויבים. ביום הראשון למבצע, הפגנה מול ביתו של שר הביטחון אהוד ברק. באתי לכאן הערב ביחד עם כל המפגינים כדי להגיד שעוד סיבוב של מלחמה, עוד הרג ברצועה ועוד ירי של רקטות על דרום המדינה לא יובאו שום דבר מלבד עוד גופות ועוד דם. אנחנו חושבים ואומרים שהיום צריך לעשות את כל מה שאפשר כדי להגיע להסכם הפסקת אש ארוך טווח ולחזור לשולחן ולמסע ומתן עם אש"ף כדי להגיע להסכם שלום. הנוסחה היא מאוד מאוד פשוטה, רק שלום יביא ביטחון. יש חובה להשמיע את הקול הזה, אנחנו מיעוט מאוד קטן. מיעוט מאוד קטן בתוך עם שעבר תהליך נורא והיום, ושהוא היום רוקד על דם, משמיעים מלחמה ואנשים שמחים, ואנשים לא שואלים שאלות על למה זה קורה בכלל. הם פשוט עומדים, מיישרים קו מאחורי החרדה העצומה שהממשלה מחדירה בנו כל הזמן, במקום לשאול שאלות על למה אנחנו חיים ככה, למה אנחנו חיים בעוני ובמצוקה ובאיום מתמיד. והפגנה גדולה ביום השני מול מצודת זאב בתל אביב. במקום שנופלים בו טילים על בסיס קבוע, קשה להיות בעמדה מול החברים שלך שאומרת לא צריך להחזיר להם. זה לא עמדה פשוטה, אבל היא בהחלט קיימת, ולדעתי קיימת הרבה יותר מאשר שהייתה קיימת בעופרת יצוקה לצורך העניין. ني
ניתן לסכם כי התקשורת הישראלית הוכיחה שוב שהיא מגויסת לחלוטין, פוגעת בצרכן התקשורת ובאינטרס הציבורי לחופש מידע, מגוון דעות וייצוג הולם. למרות שלא קיבלו זמן מסך, גם בדרום יש מתנגדים ללחימה. לדוגמה, חברי קבוצת כל אחר מיישובים בעוטף עזה קוראים לממשלת ישראל להפסיק לשחק בחיים שלהם כלשונם ולפתוח באופן מיידי במגעים מדיניים עם ממשלת חמאס. נמאס לנו להיות ברווזים במטווח המשרת אינטרסים פוליטיים. נציין שהסיעות בכנסת המשמיעות קול ברור נגד המלחמה הן חד"ש ומרץ. שתי המפלגות שגם זכו לציון הגבוה ביותר במדד החברתי של המשמר החברתי במושב הכנסת האחרון. לעומתן, רוב קבוצות המחאה החברתית בוחרות שלא להציף את הקשר בין תקציב המדינה עליו נאבקו לבין המלחמה בעזה. גם ארגוני נשים הפועלים ליישום החלטת האום 1325 בישראל, החלטה הקובעת כי יש להבטיח את ייצוגן השווה של נשים בתהליכים פוליטיים, לא יצאו עדיין בקול ברור ואמרו את דעתן. זירה משמעותית בלחימה בעזה היא הזירה ההסברתית. הנה יוסי גורביץ מהחברים של ג'ורג'. צהל תקף שלשום ברצועת עזה, מה שאמור היה להיות ראש מערך הרקטות של החמאס. אחר כך צהל הודע שזה היה בכיר במערך הרקטות של החמאס, ושכנראה הוא אפילו לא היה שם. זה נגמר ב-12 הרוגים פלסטינים, משפחה שלמה עם 4 ילדים שפשוט נמחקה. איך דיווח על זה למחרת ידיעות אחרונות? הגיעו התמונות שמהן חשש צהל. כלומר, משפחה שלמה הפכה לא לאנשים שעל מותם יש להצטער כי הם מתו בטעות לא נעימה, אלא למשהו לא נעים כיוון שהוא הפך לכלי נשק שנתן לחמאס את הניצחון במלחמת ההסברה. תפיסת ההסברה נמצאת עם ישראל מאז שנות ה-50 וה-60, היא מאפשרת לציבור הישראלי לבצע היפוך של המציאות ולומר שוב ושוב שאין משהו פגום בישראל ובתהליכים שלה, אלא לכל היותר יש בעיה בהסברה של, של מה שהיא עושה. ומבחינה הזו להתעמק יותר ביותר בתיאור של המציאות ותוך כדי התעלמות מהמציאות. ובכך זו למעשה הרעלה של הדיון הציבורי הישראלי. תודה יוסי. הנחיות פיקוד העורף מצילות חיים. זה הסלוגן. אבל מה קורה אם אתם לא דוברי עברית? מעל לכל במה תקשורתית, הנחיות פיקוד העורף מושמעות שוב ושוב. למרות זאת, אזרחים רבים נשארים תחת איום הטילים והרקטות ללא כל הנחיות מתאימות לשעת חירום. הם פשוט אינם דוברים את שפת הקודש. הנה האתר של פיקוד העורף בערבית. דל בפרטים והלינקים לא פעילים. איך להתגונן מפני טילים? איך להתגונן מפני קסאמים? מעניין. הדבר נכון גם לשפות רוסית ואנגלית. חיפשנו הנחיות על אופן ההתנהלות המומלץ בשעת חירום גם במנועי החיפוש, אך גם שם לא מצאנו תשובות טובות. בבדיקה שערכנו מול עיתונים ערביים ורדיו אל שמס, ערוצי המידע שהציבור הערבי ניזון מהם, אין נזכור להנחיות של פיקוד העורף. החלטנו לנסות את השיטה הישנה והבטוחה, שיחת טלפון בשפה הרשמית השנייה במדינת ישראל. الو كان مرحبا ما مرحبا في مجال احكي بالعربي ما في مجال احكي في العربي عربيت يا كان الو الو كذا السلام مرحبا مرحبا سلام can I speak with anyone in Arabic I can speak with you in English my English is not very well I prefer to okay speak. So wait please one second we don't have someone that speaks Arabic sorry you will have in hour or tomorrow yeah you can call us in 1 hour more and he will come and we'll talk with you but why I can't talk to Arabic right now? It will be an hour, he will come 1 hour, wait a second, he will come now, okay? Wait a second, please. أو أنا فحصت في الموقع اللي لكم ما لقيتش معلومات بالمرة عن شو الواحد لازم يعمل في اللغة العربية.
باللغه العربيه صح عشان هيك بحطونا احنا هون من كم واحد بنحكي عربي هون اللي نفسر لكم هالاشياء انه كثير كثير بس لحظه انت لحظه دفكه في انا شفت لحظه انت فوق تبع البيكود عارف يعني انه في اللغه العربيه في عربيت هناك مكتوب عربيت انه ما عرفتش كيف افوت لانه انا بقول لك مش مكتوب بكلمه عربي هناك مكتوب بس عربيت يعني في العبراني يعني انت ليش تقرا عبراني مش راح تشوف هاي كلمه عربي لا بس انه بدي اسالك انه في يعني في انت بتشتغل هناك في ناس اللي بيحكوا عربي لانه بيحكوا معي بالانجليزي وفي العبري بس إيه انا هون فيش صراحه عربي كثير في هون انا العربي الوحيد اللي بحكي هون إيه اما بدي بعد حسب الوضع كيف هون بتطور اذا صارت حرب وشيء الوضع تطور اذا رايحين بيحطوا شركه خارجيه اللي هي راح تترجم الاشياء ويكون يعني العرب كمان يجاوبوا على الاسئله אם ברצונכם לקבל מידע ועדכונים מצילי חיים, מומלץ להצטייד בשפה הנכונה. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בשבוע הבא.